את יו הפילמנט את תו הפילמנט. זהו? נגמר. נחש, נשך, נחש. 10 פעמים. נחש? לא 10 פעמים. אז 5 פעמים. לא, רק 1. טוב. נחש? מה אחרי זה? נחש, נשך, נחש. נחש? נשך? נחש. עכשיו תגידי 5 פעמים. 1. לא, תגידי, נחש נשך נחש. לא, אני רוצה 1, 2. משחק כזה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מזל טוב שיילי! מזל טוב שיילי! מזל טוב! בלונים. ושמחות וחברים ודרך הקוצים לא ודרך הבשמים כן. במסיבות כן. בהצלחה כיתה ז'. נכון, יהיה כיף. מה שהיא אמרה. ואם לא, אז תבואי ונעשה אותך... נעשה פה מסיבה. כן, כן. ביי ביי. ביי. שיילי יקרה ואהובה שלנו. היום את בת 12, או אתמול, או שלשום, מה זה משנה, אבל 12 את קולטת? 12 שנה את נמצאת בעולם, וזה כל כך משמח אותנו ואת כולם. את ילדה טובה ונהדרת, ילדה כזו לתפארת, ולא רק בשביל החרוז, אלא באמת רגישה ואוהבת לעזור, ויצירתית, פשוט ילדה מאוד מאוד אהובה, טובת לב. אני ממש ממש אוהבת אותך, ובשם המשפחה שלי כולם מאחלים לך המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי מוקפת באנשים שאוהבים אותך ורואים את כל הטוב שבך ואת כל היופי שבך, שיהיה חיוך על הפנים שלך, אי אפשר כל הזמן, אבל רוב הזמן, שתדעי מה את רוצה לעשות ואיך את רוצה לעשות, שיהיה לך כיף. אוהבת אותך המוני המונים. ממני, מיטל, הלל, נבו וגפן. שיילי היקרה, ציפיתי שתהיה לי איזה נכדה, וברוך השם, אלוהים שמע את תפילתי, והנה אחרי 2 נכדים חמודים, והיום בני 20, נולדה לי לפני 12 שנה נכדה מתוקה, חייכנית, יפה, וכל מה שאפשר רק. אין מילים פשוט. מאחלת לך הצלחה בהמשך חייך, תעשי כל מה שאת רוצה, תצליחי בדרכך, תמשיכי לצלול. וזהו, ונתראה אולי בדצמבר בלונדון. אוהבת אותך המון המון, סבתא שול. לשיילי מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. יאללה משיילי. שיילי מזל טוב, שתעלי לשולם המזמון ותראי את החמי. אמן. ושתראי את בת המקדש. אמן. יאללה גבריאל. בואו איפה נו. קרוב. יאללה גולי. שיילי, למה המזמון בתקדש. תגיד לה שיהיה לך המון המון מזל טוב. ברכה, בהצלחה.
הצלחה בלימודים, נו? לא. עכשיו, אחרי שהם רגע. באים, תעלי לבית רגע. המקדש. אמן. יאללה, אבא. שיילושקי! וואי, איזה דחקות הולך פה בשביל לצלם לך סרטון, את לא יודעת. אני אוהב אותך, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מאחלים לך מזל טוב. עד 120. כל אשר תפני, תשכילי ותצליחי. אמן. אם זה בלימודים, תצליחי בלימודים. כל מה שתרצי, מה שאת רוצה ללמוד, אני לא יודע, אבל את אוהבת הרבה דברים. ובחיים, שיהיו לך חיים מאושרים ושמחים ומלאים מלא בדברים טובים, ודוד צ'וק אוהב אותך מלא. ליוש! הגדולה שלנו. המון המון מזל טוב, אנחנו מאוד אוהבים אותך. שוקו, מה מאחלים לך קורה? בהצלחה בכל אשר מה תפני קורה? ותצליחי. שוקו, מה קורה? והם מתרגשים פה, והם לא יודעים מה להגיד, הם רק רוצים להגיד. אז אנחנו מאחלים לך בריאות ואושר ושמחה והצלחה בכל מכל כל, אוהבים אותך. מזל טוב, שיילי! שיילי הילדה המהממת, לא מאמינים שאת כבר הגעת לגיל בת מצווה ואת כזאת גדולה. מזל טוב! רצינו להגיד לך שתישארי כזאת ילדה מקסימה וטובה וחכמה, שאוהבת לטייל ושאוהבת את הבריכה, וכיף לנו איתך ואנחנו אוהבים אותך. שאת עוזרת לנו עם הילדים שצריך. מאחלים לך המון בריאות, אושר, בריאות, אושר, אושר, כושר, שמחה. משימות, חוויות, בילויים. הצלחה בלימודים. הצלחה בלימודים כמובן. אבל את לא בלימודים. גם בלימודים. אנחנו אוהבים אותך, שנזכה לראות אותך גודלת וגודלת. אוהבים אותך שיילי. אוהבים אותך, מזל טוב. מזל טוב. שיילי יקרה, ליום ההולדת, המון המון ברכות בצירוף קצפת חרוז. מאחלת לך המון המון ברכות ואיחולים ליום הזה ולשאר הימים, שתהיי תמיד שמחה ומאושרת, שתמשיכי להיות ילדה טובה להורים שלך ולאחים שלך, ושתבואי לבקר אותי קצת יותר, ושתצליחי, שיהיו לך המון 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 חברים, וגם חבר אפשר, זה הזמן שאפשר להתחיל. אני אדבר עם אבא על הכל, אל תדאגי, ומזל טוב! שיילולה, יפה שלי, יום הולדת שמח, בת מצווה. אני לא מאמינה שאת כבר כל כך גדולה. את תמיד תהיה תינוקת הראשונה שלנו. אני ממש זוכרת שנולדת, והיית כזאת קטנה, והיית מגרקת בלי הפסקה, ואני הרגשתי כל כך חסרת אונים. אמא שלך כמובן הייתה לגמרי קולית. ואני זוכרת, ואז גדלת, והייתי נוסעת להודו, והביאה לך שמלות, היית כזאת בובה. ועכשיו פתאום בת 12, שזה לא נתפס בכלל. אז אני מאחלת לך את כל השפע והאהבה והאושר שבעולם, ושתמשיכי להיות כזאת טובת לב ומהממת. ואני אוהבת אותך בכל ליבי. את באמת תמיד תהיה תינוקת הראשונה שלנו. אז יום הולדת שמח, בת מצווה נהדרת שתהיה לך, וחיבוק גדול והרבה אהבה. שיילי, נכדתנו הבכורה. לא יכולים אנו לשכוח איך לפני 12 שנה ראינו את אבא אופיר יוצא איתך מחדר הלידה. וואו, איזו שמחה זו הייתה. ראינו כיצד את גדלה, לווינו אותך בהתרשות גדולה לפעוטון, לגן חובה ולבית הספר. יודעים אנו כמה את נבונה, מיוחדת ושנונה. נאחל לך שתמשיכי לגדול, להתפתח, להשכיל, להגשים יעדים, ככל שיהיו המאתגרים ורחוקים, הם ברי השגה. מבחינתך, שיילי, השמיים הם הגבול. אז לכי על זה, נערה. ואנו נהיה כאן תמיד בשבילך, אוהבים אותך מאוד, סבתא מירי וסבא רוני. היי שיילי,
דבר ראשון, רוצה להגיד לך שאם לא היית, היו חייבים להמציא אותך. אז קודם כל נגיד תודה לאבא שלך ולאמא שלך, לאופיר ודנה, תודה רבה שעשיתם את שיילי. ועכשיו לך, שיהיה לך המון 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 מזל טוב, שכל מה שתרצי אמן ויתגשם. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, חיבוק ענק מאיתנו, המון נשיקות, ושרק תצליחי בכל מה שתרצי. אוהבים אותך המון, שיילוש. כנ"ל. מזל טוב. שמחים שעברתם לגור לידינו. מאוד. כנ"ל. שיילי, קודם כל בת מצווה שמחה ומאושרת, והשם שלך, שיילי, זה מתנה לי. את מתנה לא רק לי, אלא לכל המשפחה. ולכן אני מאחלת לך שתמשיכי להיות המתנה של כל המשפחה. תהיי כמו שאת, מקסימה, ילדה חכמה, פעילה, אחות טובה וילדה נהדרת. אוהבת אותך ומלא מלא מזל טוב עד 120. שיילוש, אסתי, גמרתי את כל המילים והברכות, מה אני אגיד עכשיו? אבל אני אגיד, שיילי המתוקה והאהובה, מזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת, בום טרח לה לה לה, והנה את כבר הופכת מילדה לבוגרת, בת 12. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, בריאות, שמחה, ואת ילדה לתפארת, מוכשרת, חכמה, אוהבת, רגישה. אנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה בעתיד. כל מה שתשאפי ותרצי ותחלמי, בעזרת השם יגיע אלייך. אוהבים אותך מאוד. אנחנו מצטערים שאנחנו לא נוכל להגיע הפעם, אבל אנחנו, כשנגיע בעזרת השם, אנחנו נחגוג שוב פעם. ושיהיה לך כל טוב בבת מצווה שמחה וצוהלת. אוהבים אותך. מזל טוב שיילי, את בת דודה טובה, הרבה בלונים, הרבה מתנות. אוהב אותך. ביי, מזל טוב. מזל טוב שלי בבת מצווש, שאת אחות ממש כיפית, אוהב יובל. שיילי, נכדתנו הבכורה. לא יכולים אנו לשכוח איך רק לפני 12 שנה ראינו את אבא אופיר יוצא איתך מחדר הלידה. וואו, איזו שמחה זו הייתה. ראינו כיצד את גדלה, ליווינו אותך בהתרגשות גדולה לפעוטון, לגן חובה ולבית הספר. יודעים אנו כמה את נבונה, מיוחדת ושנונה. נאחל לך שתמשיכי לגדול, להתפתח, להשכיל. רונן